ומה שאנחנו עושים זה אנחנו מזיזים את כדור הארץ ממצב יציב היציבות הזאת זה מצב שהוא, המצב שבו כדור הארץ נמצא כשהוא לא בעידן קרח. יש שלושה מצבים יציבים. מה שמצויר שם בכחול זה השקע. השקע הזה מסמל יציבות, כי גם אם דוחפים אותו קצת וכולי, המערכת חוזרת למצב של היציבות. אז במצב של היציבות של עידני הקרח, יוצאים מהם וחוזרים. ראיתם את זה בגרפים של דוב. המצב שאנחנו נמצאים בו זה מצב ביניים שהוא הרבה פחות יציב. ואותו אנחנו דוחפים, לא חזרה לעידן קרח, שזה היה יותר אפשרי מבחינתנו להסתדר, כי המין האנושי התפתח במצב הזה, אלא למצב שהמין האנושי לא היה בו אף פעם, שזה כדור ארץ שהוא חם לפחות ב-5 מעלות יותר, אם לא עוד הרבה יותר, ושזה אומר שכל התנאים פה הם אחרים בצורה עצומה, ומעולם לא היו בני אדם שחיו במצב הזה. עכשיו, אפשר את השקף הבא? זה חוזר לעניין של הפערים העצומים של העולם, תביאו הלאה. זה השקף שהראה לכם דוב, אני רוצה להראות לכם את השקף שאחריו, שזה איך מתחלק העושר בעולם. הסיפור של מה שאנחנו עושים זה קולוניאליזם מודרני, גם של כל השכבות שיותר מוחלשות בכדור הארץ, וגם קולוניאליזם של העתיד. זה מה שאנחנו עושים, כי העושר, החיים הנוחים שלנו, שאנחנו חיים עצומים, שאנחנו כל כך חיים בטוב, זה בא על חשבון זה שאנחנו לא דואגים לכל האטמוספירה של כדור הארץ שייכת לכולם. היכולת, תקציב הפחמן, שאין לי פה זמן להסביר מה זה, אבל זה הציבור שעליו אנחנו, זה התקציב האמיתי, לא תקציב של הממשלות. תקציב הפחמן שיש לנו בוזבז למעלה מחציו במשך ימי חיי. זו תופעה שפשוט אי אפשר לכנות אותה בשום מילה אחרת חוץ מאשר קולוניאליזם. כי אורך חיינו, היכולת שלנו לחיות חיים כל כך נוחים, בא כתוצאה מתקציב הפחמן הזה. הוא לא שייך לדור שלנו, הוא לא שייך רק לעשירון העליון של כדור הארץ. וכולנו נמצאים פה בעשירון העליון של כדור הארץ. אז אני מסכימה עם דוב שהבעיה המרכזית נמצאת באלפיון העליון של כדור הארץ ובמיליון העליון של כדור הארץ, ולא בעשירון העליון, אבל יש לנו אחריות מאוד גדולה. ואנחנו בלי רצוננו נדחפים להיות קולוניאליסטים. והתקווה הגדולה בעיניי זה השילוב בין מה שאנחנו עושים לעולם הרוב, כך דוב קורא לזה ולמדתי ממנו לקרוא למה שנקרא עולם המתפתח, עולם הרוב, ומה שאנחנו עושים לדורות העתיד. וזה עונה לשאלה שהדר שאלה קודם, על העניין הזה, האם אנחנו לא עדיף לעשות עכשיו את המיליון? זה כמו לשאול את השאלה האם לא עדיף את כל העתיד שלי להשקיע לקנות כרטיס לוטו שהסיכוי להצליח הוא 1 למיליארד. מה שאפשר ללמוד מהטבע זה לא שהחזק מנצח, זה עיוות של התיאוריה של דרווין. מה שאפשר ללמוד מהטבע זה שהמותאם מנצח. ומי שמסתכלים בטבע מה באמת קורה, כמות שיתופי הפעולה והסינרגיה שיש בטבע היא אדירה. והיכולת של כדור הארץ לייצר את התנאים תומכי חיים שבזכותם אנחנו פה, זה בזכות שיתופי הפעולה שבטבע. אז אם יש לנו משהו ללמוד מהמערכת הטבעית, זה איך לייצר שיתופי פעולה. בדרך היחידה לצאת מהמצב שבו אנחנו נמצאים, זה לייצר שיתופי פעולה. והתקווה הגדולה שלי, בדיוק כמו הקואליציות הגדולות האלה שאפשר לעשות היום, כי שיש איום קיומי כל כך גדול, אנחנו יכולים להבין שלכדי שנפעל ביחד אנחנו יכולים לשנות. אז יש כל כך הרבה טיפינג פוינט שמיפו אותם במערכת האקלימית, שהם כולם קשורים אחד לשני, ומה שהם מפחדים זה מהדומינו אפקט, שהם משפיעים אחד על השני, והמערכת יצא מכלל שליטה. המדענים אומרים לנו שעוד יש לנו זמן. וכדי לייצר את הדבר הזה, אנחנו צריכים לייצר את נקודת המפנה, את הטיפינג פוינט החברתי. ואפשר לעשות את זה אם ניצור קואליציות מאוד מאוד רחבות, ונתחיל להתנהג אחרת. ואני אמשיך בהם בהמשך, כשיהיה לנו שיחה, אני אדבר כמה חשוב מרי אזרחי לא אלים. כי זאת הדרך היחידה שבה אי פעם הצליחו לשנות את העולם. תודה רבה. טוב, בוקר טוב לכולם ותודה על ההזמנה. דברים שלי יהיו אחרים, קצת בכיוון אחר. שתי אמירות פתיחה, קודם כל אני לחלוטין לא מומחה למשבר האקלים ולעניינים סביבתיים, כך שלא תלמדו ממני שום פרט חדש על האקלים ועל האסון המתרחש.
הוא עומד להתרחש, אני איש שמוביל איגוד עובדים. בית אמירן ואני הקלפנו בחולצות, ככה אני צריך לקרוש את האדום בבוקר, נכננו מראש. ואני גם לא באתי לדבר על, אני מן הסתם לא אדבר על האסון ואתאר את האסון העומד להתממש, אלא אדבר על קצת סביב השיח לכיוון של שינוי. הוא כבר מתממש, כן. על זה אני... בהחלט, וסביב... אז בדיוק סביב הכיוון הזה של לחשוב על איך מונעים והשיח סביב זה, אני רוצה להתייחס, ובאמת בסוף המסקנה תהיה שיתוף פעולה, אבל שיתוף פעולה אולי הרבה יותר עוצמתי ממה שמדמיינים כאן, כי אחרת אני חושב שזה לא יקרה. ובאמת יש מעט סיכוי בלי זה. אז הבעיה באופן כללי בעצם מובנת אולי מהדברים של כל קודמיי, כדי למנוע את משבר האקלים מתחייבת כלכלה בת קיימה, בכל המובנים, במובנים של תעשייה, במובנים של חקלאות, בכל מובן כמעט שאפשר לחשוב עליו, העניין הוא שהדרך לשם דורשת סגירה של מיליוני מקומות עבודה, סגירה של תעשיות, של מפעלים מזהמים, של תחבורה ציבורית מזהמת ועוד ועוד, ואובדן, באמת אובדן של הרבה מאוד מקומות עבודה, שזה אומר פגיעה בקהילות שלמות של עובדים, במשפחות שלהם. בעצם רובם יותר אפשר להפעיל אותם כצווארון כחול, זאת אומרת, המהלך הזה יפגע בעובדי הצווארון כחול, שאפשרו לכולנו, לאורך עשרות שנים, ליהנות מהנוחות שגז ופחם ובנזין ודיזל וואטאבר אפשרו לכולנו חיים הרבה הרבה יותר נוחים. מי שהתעסק בזה וייצר את זה ושינע את זה, וכל שתביב זה, זה, זה אנשים שהם ומשפחותיהם וקהילותיהם הולכים להיפגע. אם לא נפעל בשיתוף פעולה ובתוכניות שנראות אחרת, בעצם ההכרח כאן כדי לפתור את הבעיה הזאת, זה, מבחינתי זה שמירה על מעמד העובדים. שמירה משמעותית על מעמד העובדים בתוך התהליך, מה שנקרא היום Just Transition, מעבר צודק. עכשיו למה? א', אחרת בשביל מי אנחנו עושים את זה? אולי רק בשביל שכבה דקה של מי שיהנו מהשינוי הזה? זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לחשוב על מהלך שהוא שוויוני והוא מכיל, אז הוא צריך לשמור על כולם. וגם כי אחרת זה פשוט לא יקרה. אם לא נעבוד ביחד עם מעמד העובדים, אם לא נשתף פעולה עם ארגוני העובדים, אז השינוי הזה או שלא יקרה בכלל, או שהוא אולי יקרה לאט מדי מכפי הקצב שמצריך כדי להציל את כדור הארץ. עכשיו, הסתכלתי ככה על כל מיני, לפני ההרצאה, על כל מיני מסמכים והסכמות וועידות שהיו בנושא הזה, ודיברו בין היתר על Just Transition, של שמירה על מעמד העובדים, ולכאורה אפשר, אולי אפשר לראות שזה מין מוסכמה כזאת, כן? שהמעבר לאנרגיות מתחדשות ופחות מזהמות צריך לשמור על זכויות העובדים, כל מיני ועידות בינלאומיות ומסמכים טרנס-אטלנטיים, סליחה שאני לא זוכר את כל הראשי תיבות המסובכים, ולכאורה זה שם, זאת אומרת, יש את החשיבה העקרונית שכן, נשמור על הוגנות ועל צדק וכל מיני מושגים כאלה. בפועל, ממה שאני ראיתי, אפילו בסיפור החלוצי כרגע של הגרין ניו דיל של אוקסיו קורטז והדמוקרטים בארצות הברית, ספק רב. אני כאיש איגוד עובדים, ואני שמתי לב שגם אנשי איגודי עובדים במקומות אחרים בעולם, לא השתכנעו שיש כאן באמת משהו שהוא מספיק קונקרטי. זאת אומרת, הכל נראה מאוד, מאוד אמורפי, אמירות אמורפיות על הבטחת זכויות העובדים, לא באמת משהו שמבין את העוצמת השינוי ושיתוף הפעולה הנדרש עם איגודי עובדים. כן, גם כשאתה עובר על התוכנית של הניו דיל, הדמוקרטי בארצות הברית, אני שואל את עצמי כמה שאלות. למשל, האם אכן המעבר לאנרגיות מתחדשות ישמור על כל המשרות, כן? ישמור על כל המשרות של העובדים שמועסקים היום בתעשיות המזוהמות, או, זאת אומרת, שיציעו לאנשים משרות חדשות, האם באמת מתכוונים לשמור על כל המשרות האלה? אם התשובה היא, תהיה השתדלות, כן? הרעיון, הכוונה וכולי, אז חבל על הזמן, כן? זאת אומרת, יהיו ציבורים עצומים שיתנגדו לזה והמהלכים האלה לא יקרו. עוד שאלה, אם התשובה לשאלה הקודמת היא כן, האם מתכוונים לשמור על כל המשרות ולספק את אותם כמות משרות בתעשיות החדשות, האם זה באותו שכר? בתנאים סוציאליים.
אוקיי? צריכה להיות אמירה בעיניי, חד משמעית, שכן. כן, יש התגייסות מדינתית כדי שהתשובה לזה תהיה כן. האם יהיה מערך מדינתי שיאפשר הכשרה של העובדים למפעלים ולעבודה באנרגיות המתחדשות, בעבודות אחרות שאמורות להיווצר? אם ההכשרה תהיה חינם, האם בתקופה שהעובד כבר לא יועסק במקום, במפעל המזהם, והוא יהיה בימתין לעבודה חדשה, הוא יהיה בהכשרה לעבודה חדשה, האם התקופה הזאת של החצי שנה, שנה, שנתיים, שלוש, תהיה ממומנת? או שהוא עכשיו שלוש שנים צריך לפרנס את עצמו, אוקיי? האם מי שיאלצו לסיים את עבודתם ויהיו בגיל שהוא כבר קרוב לגיל פרישה ולא יוכלו עכשיו לעבוד בעבודה חדשה באנרגיה מתחדשת, כי זה כבר יהיה מאוחר מדי, האם הם יקבלו השלמה לפנסיה מלאה שתוכל לאפשר להם לפרוש בכבוד? כן או לא? כל הדברים האלה, ממה שאני ראיתי, התשובות אליהם הן מאוד אמורפיות, ההתייחסות לזה היא לא מספיק קונקרטית, ולכן לא סתם, גם ביחס לגרין ניו דיל בארצות הברית, של הדמוקרטים, איגודי העובדים הגדולים, הם, to say the least, הם חלוקים לגבי זה, ורובם מסתייגים, או שהם מסתייגים באופן פומבי, או שהם שותקים ומנסים לראות מה קורה. זאת אומרת, כמות איגודי העובדים שתומכים בזה בצורה חד משמעית היא מאוד מאוד קטנה, ואני מניח שהתמונה דומה גם ביתר העולם. בנוסף הם טוענים, וזה גם חלק מהעניין של שיתופי פעולה, שהם גם לא שותפו לצורך העניין בבנייה והתייעצות על התוכנית, אלא ככה רק בשוליים. אז זה ככה, בהתייחס למה קורה מעבר לים, מה קורה בארץ. אז דוב קצת דיבר על הארץ שמלכתחילה גם הנושא הסביבתי הוא לא מספיק במודעות, אז בטח מחשבות על שינוי ואיך מייצרים שינוי בשיתופי פעולה, זה בשלב מאוד לא מתקדם. אבל אני רוצה לדבר על פרשה אחת קונקרטית שחוויתי בעצמי, וזה פרשת עובדי חיפה כימיקלים, צפון. המפעל של 250 עובדי צברון כחול במפרץ חיפה, שאני לא יודע אם כולכם או מי מכם עקב, אבל המפעל נסגר. המפעל נסגר כי הייתה את סכנת האמוניה, שהיא מעל מפרץ חיפה. מיכל האמוניה מרוקן ויורד מהפרק, וזה מצוין, זה הישג סביבתי מצוין, של הירוקים ושל ראש העיר ועבור כולנו, אבל 300-250 איש הלכו הביתה. בגיל שהם לא מסוגלים למצוא עבודה אחרת, ועם פיצויים לא מספיק גבוהים. אז כן, אחרי כמה שנים נאבקנו בכוח לעובדים, באמת עם אפס תמיכה מסביב, השגנו בסופו של דבר, ממש נסגר לאחרונה, 15 מיליון שקל פיצויים לעובדים. אנחנו שמחים וגאים על המעט שיכולנו להשיג ולעזור להם בהמשך חיים, אבל זה מבחינתנו זה אסון חברתי כלפי מעמד העובדים. ומי לא היה שם? לא היו שם יותר מדי אנשים. הירוקים שהובילו מאמץ מאוד חשוב לכולנו, לא היו במקום הזה של Just Transition. כן הייתה, אני צריך לשאול, לא יקפח, נקודה שבה הארגונים כן ניסו ללכת עם החלופה. אוקיי, הייתה שם חלופה, צריך לומר, היה צריך לפנות את מיכל האמוניה, אין שום ספק, אוקיי? אבל הייתה חלופה שיכלה לאפשר שימוש באמוניה, שהוא הרבה הרבה פחות מזיק, שזה איזוטנקים, אמוניה באיזוטנקים. הייתה נקודה שהארגונים הירוקים אמרו, כן, אנחנו רוצים את האיזוטנקים כי זה גם טוב לסכנה הסביבתית וגם יעזור לשמור על משרות העובדים. אבל בסופו של דבר, כשראש העיר החליט שזו מטרה פוליטית שהוא הולך אליה בכל הכוח, הסיפור נסגר, ולא, לא, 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 לא הרגשנו שעמדו איתנו כתף על כתף עם העובדים כדי לשמור על המשרות שלהם. מה לא עוד היה כאן? בטח שלא היה כאן איזושהי מדיניות של Just Transition. המדינה לא חשבה בשום צורה שהיא צריכה להבטיח כאן את זכויות העובדים יחד עם העניין הסביבתי. הבעלים, כמובן, בעל ההון הגדול שזה טראמפ, אבל זה טראמפ אחר מארצות הברית. הסיבה שהוא התנגד לפתרון של האיזוטנקים הוא פשוט כדי יקר יותר. זה פשוט היה קצת יותר יקר, והוא לא הסכים להוציא את הכסף הזה מהכיס. ולא היה מי שיכפה עליו, לא העירייה ולא המדינה. וכן, ראש העיר השיג הישג פוליטי וסביבתי על חשבון העובדים. אז אם אני שואל את עצמי איפה עומד כל הנושא של Just Transition בישראל, באפס. אין לזה שום התייחסות בפועל.
וזה, כן, זה כואב. ככה השינוי לא יקרה, אין שום ספק, ויותר מזה ככה גם אנחנו ניכנע לטראמפ, עכשיו טראמפ הגדול בארצות הברית, כי אם עובד פחם שחושש מהרס תעשיית הפחם בארצות הברית והרס הפרנסה שלו, אומר לו טראמפ שאין משבר אקלים, אז אם אני עובד פחם, אולי עדיף לי ללכת עם הדבר הזה, מרגיש שהפרנסה שלי יותר בטוחה מאשר הגרין ניו דיל, שאומר שיהרסו את התעשייה שממנה אני אתפרנס כל החיים שלי, אבל יהיה משהו חילופי שהוא יהווה פתרון צודק. כן, אבל אם לא מבטיחים לי את המשרה שלי, אז אני אולי מעדיף את טראמפ. אוקיי, אז אנחנו גם מפסידים את המאבק נגד משבר האקלים, ואנחנו גם מפסידים לפופוליזם הפוליטי שהולך ומשתלט בעולם. ולכן אנחנו חוזרים לנושא שיתופי הפעולה, שהם צריכים להיות כאן דרמטיים מאוד, של ארגונים ירוקים יחד עם ארגוני עובדים. ובמובן הזה כן, אני רוצה אולי לדבר על זה בסבב שני, להסתכל על זה כהזדמנות. זו הזדמנות. ובמילים אומנם עמומות, אבל הגרין ניו דיל בארצות הברית כן מדבר על זה כהזדמנות לשיתופי פעולה, לחיזוק העבודה המאורגנת, ליצירת מעורבות ממשלתית, משמעותית, ליצירת מימון הרבה יותר גבוה של בעלי ההון לתוכניות האלה. זאת אומרת, אם הולכים על זה עד הסוף, יש לי הזדמנות לייצר באמת חברה אחרת, כדי להתמודד עם משבר האקלים, לייצר חברה שהיא יותר שוויונית, שהיא יותר סוציאליסטית, שזה מה שאנחנו, הרבה מאיתנו, מקווה שכולנו רוצים, גם בלי קשר לנושאים סביבתיים, או כחלק מהם. אבל זה כבר מתייחס, אבל אין ספק שיהיה קשור, בשביל זה צריך הון פוליטי עצום. וכולנו צריכים להתגייס לשם. תודה רבה. אני אשמח מאוד להתייחס לאמירה של איתי. אני חושב שארגוני סביבה בעבר ידעו לשתף פעולה עם ארגוני עובדים. אני חושב שבחיפה כימיקלים זה היה באמת איזשהו ניסיון מאוד מגושם של ארגוני הסביבה שם. בעניין הגרין ניו דיל של המפלגה הדמוקרטית אני לא מכיר, אבל בהחלט סומך על מה שאתה אומר, באמת זה עצוב. אני זוכר אבל מניסיונות אחרים והצלחות גם של שיתופי פעולה. אני זוכר בשנת 2000 שיתוף פעולה מאוד משמעתי שעשינו בנושא הסכמי MAI, והפגנות האנטי גלובליזציה גדולות ביותר הם התקיימו רק בגלל שיתוף הפעולה הזה, שהיה באמת ארגוני עובדים שהגיעו במסות ופעילי סביבה גם שהגיעו במסות, וראינו את ההפגנות האלה של מאות אלפים. מה? 99. 99 גם נמשך ל-2000 גם, כן? אבל תלוי באיזה מדינה זה, זה היה טור נודד של... שם ממש ראינו את החיבור בצורה מאוד אדוקה. אני חושב שפעילי סביבה ברובם, הלב שלהם כן נמצא שם, נמצא בצד הסוציאליסטי, בצד הזדהות עם ארגוני עובדים. אני עצמי, אתה יודע, וגם בכוח לעובדים לקחתי חלק בשלב מסוים. אבל בהחלט אני חייב להודות בכנות שאני פשוט סידרתי לי איזושהי היררכיה, אולי תגידו שהיררכיה שלא הוגנת, שכן שמתי את משבר האקלים אצלי במקום הראשון, ואחרי זה התחלתי לעשות איזושהי היררכיה בנושאים שאני עוסק בהם. אבל זה בהחלט נכון וצודק מה שאתה אומר. מה שאני רוצה לומר זה שלא נצליח לבנות את הקואליציה המאוד רחבה הזאת שאנחנו חייבים לבנות אותה ולעשות את השינוי האדיר. אין לזה שום תקדים היסטורי, מעולם לא עשו טרנספורמציה כל כך מהירה של כל כך הרבה מערכות. אם אנחנו מנסים למצוא את הפתרונות מתוך המערכת הכלכלית והמערכת הדמוקרטית, פוליטית, הנוכחית, לא נצליח. אנחנו צריכים להמציא מחדש את הדמוקרטיה ואת הכלכלה. זו אמירה נורא נורא גדולה, אבל אנחנו חייבים לחשוב על הדברים אחרת. אנחנו לוקחים את המערכת הכלכלית פוליטית הנוכחית, כאילו היא איזה כוח טבע. זה החוק השני של הטרמודינמיקה. אז ראשית כל, מה שמשבר האקולוגי אומר לנו, זה שאנחנו צריכים קודם כל להתייחד, לא לנסות לריב עם החוק הראשון והשני של הטרמודינמיקה, שזה מה שהאנושות מנסה לעשות מאז המהפכה התעשייתית. וזה מה שביא אותנו למצבנו. אז אם נבין שזה לא כל כך עוזר להתווכח עם כוחות הטבע, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו, זה לא אומר שאת המוסר שלנו אנחנו צריכים לקחת משם, אבל אנחנו צריכים האילוצים, אנחנו צריכים ללמוד לחיות בתוך האילוצים. בתוך האילוצים האלה יש שפע אינסופי ואפשרויות אינסופיות. אנחנו לא התחלנו אותם בכלל, ואנחנו יכולים, אנחנו תקועים כי אנחנו הולכים קדימה באותו כיוון.
אנחנו לא נצליח לייצר את, את שיתופי הפעולה האלה באותו כיוון. האשליה הזאת שהמערכת הכלכלית הנוכחית היא נתון, ושהמערכת הפוליטית תאפשר לנו לעשות את, את הדברים, אז מה אני מציעה במקום? מבחינת המערכת הפוליטית אני מציעה את מה שמבקשים המרד בהכחדה, Extinction Rebellion, בדרישה השלישית שלהם. אני אגיד את בכל התוצאה להתנסות בסוגריים ולהגיד מה Extinction Rebellion אומרים. Extinction Rebellion אומרים שכדי לשנות את המצב צריך מרי אזרחי לא אלים, אבל לא אלים באמת בצורה הכי הכי, לא יכולה להדגיש כמה חשוב שזה יהיה בצורה לחלוטין לא אלימה. ויש להם שלוש דרישות בלבד, מתלנו שלוש דרישות בלבד. אחת זה תאמרו את האמת, כי רוב הציבור, רוב האנשים בכלל לא מודעים שאנחנו חיים במשבר. עכשיו תגידו לי, איך אפשר להגיע למצב שבו יש דברים כל כך דרמטיים שיודעים אותם, האמת, משנות ה-50, ובכל זאת, רוב הציבור לא יודע אותם. אז לכן הדרישה הראשונה היא מהממשלות, קודם כל מהממשלות, אבל גם מכל אחד מאיתנו, זה תאמרו את האמת ותכירו את האמת ותלמדו את האמת, ואני מזמינה אתכם לבוא לחוגי בית של המרד בהכחדה. דבר שני, זה שתפעלו עכשיו, לא בעתיד, אין לנו זמן בכלל, צריך עכשיו לעשות את הטרנספורמציה. והדרישה השלישית היא, תחשבו מחדש על המנגנונים הדמוקרטיים. המערכת הפוליטית הנוכחית הוכיחה שהיא לא מסוגלת לייצר את השינוי הגדול שצריך. אז ההצעה שלהם זה אספות אזרחים, זה להרחיב את הדמוקרטיה. יש ניסיון לא מאוד גדול, אבל מאוד מוצלח, עם כמה מדינות שהתחילו לעשות אספות אזרחים של מדגמים של האוכלוסייה, שיושבת ולומדת נושא מאוד מאוד לעומק, גם האוכלוסייה שיושב ולומד מאוד לעומק נושא יחד עם מומחים, ומגישים את ההמלצות שלהם. בצורה כזאת למשל הצליחו לבטל ולתת לגיטימציה לביטול של האיסור על ההפלות באירלנד. זה מאוד מאוד מעניין ללמוד את המקרים האלה, וזה דבר שהוא בחיתולה וצריך לפתח אותו, ואנחנו צריכים להרחיב את הדמוקרטיה שלנו. עכשיו, אני רוצה להוסיף לזה שאנחנו צריכים להפוך את הכלכלה שלנו להרבה יותר דמוקרטית, והאשליה הזאת שחסר כסף ושחסר פרנסה היא פשוט אשליה. לא חסר כסף ולא חסרות פרנסות, אנחנו פשוט מתפרנסים מהדברים הלא נכונים. ואנחנו נכנסנו למין מרוץ עכברים שגורם לנו שוב ושוב ושוב להתחרות עם כולם, כאילו זאת האפשרות היחידה, וכל הזמן מעלים את הרף של מה נחשב מכובד בחברה שלנו, וכולם צריכים להתיישר עם זה כל הזמן. בשנות ה-30, הכלכלן הגדול קיינס אמר שבשנת 2000, אנשים יצטרכו לעבוד רק 15 שעות את השבוע. למה זה לא קרה? זה לא קרה כי נכנסנו לתוך תרבות צריכה מטורפת, שהיא קרה כתוצאה מזה שאנחנו ניתקנו כל קשר בין כמות הכסף בעולם למשהו אמיתי בעולם. כשהבינו התובנות, צריך לחזור לתובנות המאוד מאוד גדולות שקרו לקראת תום מלחמת העולם השנייה. כשהבינו שהעולם צריך לשתף פעולה בצורה אחרת, ולחזור ולהבין אותם היום לאור כל מה שאנחנו יודעים היום. כי אפשר לחזור למה שהיה אז, אמרנו לא לחזור, ללמוד מזה ולעשות את זה מעודכן ונכון למאה ה-21. בסוף מלחמת העולם השנייה קמו הרבה התארגנויות שהבינו שיש דברים שחייבים לעשות אותם ברמה הבינלאומית. הקימו את האום, הקימו את הסכמי ברטן וודס, שניסו לייצר את הסחר העולמי. חבל שלא קיבלו את ההמלצות של קיינס, שהיה אז עם הסכמי ברטן וודס, היו הרבה הרבה יותר מוצלחים, והמטבע העולמי, ולא הדולר היה משמש בתור המטבע העולמי שנתן יתרון בלתי רגיל לאמריקאים שניצחו במלחמה, אבל מה לעשות, את הכללים קובעים המנצחים. אז הסכמי ברטן וודס, לא, המערכת הפיננסית שהם יצרו לא הייתה טובה, אבל היא הייתה מעוגנת באיזשהו דבר אמיתי בעולם, בזהב. זה מאוד לא הגיוני את כל הפעילות הכלכלית שלנו להצמיד לזהב, אבל לפחות זה עיגן במשהו אמיתי. מה שקרה ב-1971, ניקסון ביטל בעצם את הסכמי ברטן וודס וניתק את הקשר בין הזהב לכמות הכסף. ומאז כמות הכסף עלתה בצורה אקספוננציאלית עוד הרבה יותר מהר מאשר גזי החממה. רוב הכסף שנמצא היום בעולם, אין מולו סחורות ושירותים, זה הכל פעילות כלכלית עתידית שלא אמור במידה לקרוא, ואנחנו צריכים לכוון אותה לכיוונים שהם רוצים בשביל לתקן את העולם, ולתת לבנקים להחליט, לבתי השקעות, להחליט איפה כל הכסף הזה זורם, מה גם שחלק אדיר מהכסף הזה זה הפנסיות שלנו, זה מערכת אבסורדית לחלוטין. יש המון דברים שאנחנו יכולים לעשות, אני לא יכול, לא אפתח אותם, נגמר לי הזמן, אבל צריך לחשוב על הכל אחרת. ומשם נוכל לשתף בצורה בלתי רגילה, לעשות קואליציות חדשות מאוד מאוד טובות. ואם הייתה דוגמה שנתן דוב קודם על איך שהפכו את פסי הייצור
מלחמת העולם השנייה, לייצר, לעשות קואליציה של מלחמה ולייצר את כל הדברים שצריך בשביל מלחמה, והסיטו את כל הכלכלה לכלכלת מלחמה כדי להציל את העולם. עכשיו אנחנו צריכים לעשות דבר הרבה יותר טוב, ואנחנו צריכים לעשות אותו דבר רק בכיוון ההפוך, של כיתתו חרותם לעתים. אנחנו צריכים לעשות, להפוך את כל הכלכלה שלנו, שנציל את כדור הארץ, זה הרבה הרבה יותר טוב מאשר כלכלת מלחמה. אני לא אסיף הרבה, רק לומר דקה ונחס לדברים שלי. קודם כל, מרי אזרחי, לא אלים, זה נראה לי ביטוי המילים שהכי מרגש אותי. באופן אישי. זהו, אבל כאן השאלה הבאה, מי ינקוט בו? כולנו. אוקיי, אבל בואו נחשוב על מי נמצא כאן באולם ומי לא נמצא כאן באולם, סתם כדוגמה כמובן, זה לא האולם היחיד שאפשר לדבר בו על זה. זהו, אנחנו לא, כלומר, אנחנו לא רוצים שמי שינקוט בו זה שכבה דקה של אנשים שמבינים, מסוגלים להבין את הנתונים הכלכליים או הסביבתיים שדיברנו עליהם כאן, שהם חשובים מאוד. וזה חוזר בעצם לדיון הקודם, זאת אומרת, אני חושב שצריך לבנות את הדברים משיתוף פעולה. איך אמר דוב מתחילת כניסתו לכנסת, ירוק אדום. אז ירוק אדום, זאת אומרת, אני אומר את זה גם לעצמי, כאדומים צריכים להיות ירוקים וגם לירוקים צריכים להיות אדומים. אין יכולת בכלל, חבל על הזמן להתחיל לבנות את הבריתות האלה בלי הבנה שהעניין הזה הוא לא עניין של רק מי שמבין בנושא, אלא זה עניין שצריך לעבור דרך איגודי העובדים, דרך קהילות, דרך אין מאבק או התארגנות קהילתית שלא צריכה להיות חלק מהתהליך הזה, וזה אתגר עצום. אבל אם לא נלך לה בצורה כזאת רחבה, אז חבל הזמן.